כל המדינה עומדת מאחיכם, ואתם עומדים אחד עם השני, ואני יודע שנעשה יחד את הדבר הנכון. זה ייקח זמן, אבל בסוף זה בחזית, זה בקרב, והקרב הזה יתנהל בעוצמה אדירה בימים הקרובים. אני רוצה שתדעו שאנחנו סומכים עליכם, מאמינים בכם, תומכים בכם, ואני יודע שתעשו את העבודה. כל הכבוד לכם.